אנחנו ממשיכים בחלק בספר לא תלעים, חלק ראשון עמוד 169 ואפילו. אז מה הבנו? סכם מה הבנו עד עכשיו? סכם, כן, מה הבנו עד עכשיו? מה הגענו? מה היה השורה התחתונה שעצרנו בה? שאתה לא יכול לבחור, אם לא יודע, אם לא שהבחירה שלך חייבת להיות אחרי הרצון שלך. כי זה עד שם אתה חווה. עד שם אתה חווה, אבל התקדמנו עוד בשכל. לגבי הקיום, הקיום העצמי. אוקיי, אם אין לך קיום עצמי, אם אין לך, הגענו לגבי זה, אתה מדבר רק מהחוויה. אם היית בחוויה, היית זוכר. סתם, בכל מקרה, אני בא להגיד שגם הקיום העצמי שלך הוא לא בשליט אותך. אוקיי. הגענו לזה שאתה גם צריך לחוות את זה. בסוף צריך לחוות את זה. אין דרך מילות. הוא יבין את זה יותר, הוא יחווה את זה. כן. זה פחד גדול. שם נמצא פחד גדול, זה מה שאני מרגיש. שם זה? לא אכפת לי מה? אתה תבדוק דברים הלאה. לא, אני לא, סתם, בסדר. תבדוק מה האמת, לא יודע, פחד לא פחד, אין לי כוח לזה. זה האמת, סערה, מתקדם, הלאה. הלאה, בוא נמשיך, ואפילו... ואפילו הזמן גם... רגע, אז בוא תקרא עוד פעם, והקיום של האדם עצמו... והקיום של האדם עצמו הוא לא יותר מאשר אפשרות בלבד, אך לא מעבר לכך. האדם לא מוכן לקבל שהוא בסך הכל אופציונלי. כלומר, זאת אומרת, אתה מתקבל לעבוד בארגון כאופציה. אם נרצה אם תעבוד, כל יום אפשר להעיף אותך מפה. לא מוכן, אני רוצה קביעות. אתה מוכן מה אני אופציונלי? הגיוני זה... האדם נמצא פה רק אופציונלי. אני לא רוצה להבין את זה. כי, אבל נכון, אבל המילה לא מוכן לקבל שהוא רק אופציה. יש מיליון דברים, אתה אחת מהאופציות. אוקיי, כי האדם... כי האדם יכול להיות קיים או לא להיות קיים. איך אנחנו יודעים שהוא יכול לא להיות קיים? אם הוא קיים, אז חייב להיות לא קיים. כי אם הוא לא היה יכול להיות לא קיים, אז לא היה משמעות, אז לא היה דבר כזה, אז לא היה משמעות לזה. וחייב להיות בזוגות. בהפכים. בהפכים, כי חוויית הקיום שלך היא כתוצאה... מזה שאפשר שלא תהיה קיים. שאם לא, אז איך אתה יכול להגדיר את זה? כן, והנשמה? והנשמה של האדם היא לא נצחית, כמו שחושבים המון העם הטיפשים והמשוגעים, כי שום דבר בעולם קיומו לא נצחי. כי אפילו העולם עצמו קיומו לא נצחי. כי שום דבר קיומו לא קיים. שימו לב, מה אמרנו? הלכנו עוד צעד אחד אחורה. זה היה הרצון, אחר כך זה היה הקיום העצמי. אז מה אמרנו? אמרנו, הקיום העצמי הוא לא מחויב. אתה יכול להיות קיים ואתה יכול להיות לא קיים. אבל איך אנחנו לוקחים את זה עוד צעד אחד אחורה? אנחנו אומרים... אתה יכול להיות גם קיים ויכול להיות גם לא קיים פה זמני. חכה. אנחנו אומרים, חכה, זה לא הגיוני. אנחנו פה על המסגרת ההיגיון. אה. כי אם אתה מקבל את השאלה, אז אתה בכלל... אם אתה מקבל את האופציה, אז אתה בכלל משמעות לפרק. אז שנייה. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אתה יכול להיות קיים ויכול לא להיות קיים. עכשיו אנחנו הולכים עוד צעד אחד אחורה. לא רק שאתה יכול להיות קיים או לא להיות קיים, גם העולם שאתה חלק ממנו, גם הוא יכול להיות קיים או לא להיות קיים. זאת אומרת, זה כמו נגיד לבורג ברכב. נגיד שאתה בורג ברכב, אז אומרים לך, אתה יודע, אתה יכול להיות קיים ברכב ואתה יכול להיות קיים ברכב. אז מה אתה אומר? נכון, הרכב תמיד יהיה קיים, אבל אני או יהיה קיים ברכב או לא. אז אומרים לך, אתה יודע, לא רק שאתה אפשר להחליט שלא תהיה חלק מהרכב, אלא גם הרכב יכול לא להיות. זאת אומרת, לא רק שאתה לא חייב שתהיה קיים, אלא גם העולם שאתה חלק ממנו, גם הוא לא חייב להיות למה קיים. למה הוא לא חייב להיות קיים? למה שהוא יהיה חייב להיות קיים? לא יודע. תכף, הנה יש על זה המשך, אבל שנייה. אז עוד פעם זה מחדד. אתה חלק מהמערכת, אז קודם כל הסברנו לך שאתה לא חייב להיות קיים. עכשיו אנחנו מסבירים לך שלא רק אתה לא חייב להיות קיים, גם העולם שאתה חלק ממנו, גם הוא לא חייב להיות קיים. כאילו, עשינו יותר לא קיים. קודם זה רק אתה היית קיים לא קיים, אבל העולם שאתה חלק ממנו, גם הוא יכול פתאום לא להיות קיים. זאת אומרת, שתבין שרק שאתה זה רק אופציה, גם העולם שבו אתה קיים הוא רק אופציה. וכמו נגיד אומרים לך, אתה יודע, אתה פתאום יכול להיעלם מהחדר. עכשיו אומרים לך, אתה יודע, גם החדר יכול להיעלם. זה יותר גדול. אבל למה זה? אז זה נותן בעצם. מה זה נותן? להבין שכשאת אומרת, לא רק שתדעי לך שאת יכולה לא להיות קיימת, אלא שתביני, שתכירי בכך, שגם זה שיש עולם זה רק אפשרות. בן אדם בטוח שהעולם תמיד היה קיים ויהיה קיים, אבל הוא לא זוכר, רגע, אבל יכול להיות שבעוד שנייה יעשו שדאו לכולנו.
לא רק שעשו שדאון לך, עשו שדאון כאילו כיבוי לכל העולם. אלוהים יגיד, די נמאס, כיבוי, זהו. לא, כיבוי, זהו, שדאון. כיבוי עורך. בחוויה, האם הבן אדם מודע לכך שכל הדבר הזה, בכל שנייה אפשר לעשות לו שדאון? לא. אתה אומר, מה זאת אומרת? יש לי תוכניות, עניינים, כן, אבל יש לי שנייה אחת. לחבות לך את כל המנגנון. את כל העולם, אותך עם העולם מעלימים בשנייה. כמה זמן לוקח להעלים את כל העולם? רגע. פחות מרגע. אבל זה לא בשליטתך, כאילו שאם אתה יודע... תכיר בכך, תכיר בכך. כי אתה לא חווה את המציאות ככה, אתה לא חווה שמישהו עושה שתהיה קיים. אתה חווה שאתה קיים ואתה רוצה, אתה לא זוכר, רגע, רגע, רגע. יש משהו שגורם לכך שהעולם יהיה קיים, ושבתוכו הוא מחליט שאני יהיה קיים, ואז הוא מחליט שאני ארצה, ואז הוא מחליט שאני אעשה. זאת אומרת, לא, אתה לא נמצא בזה בכלל, אתה מבחינתך עושה, רוצה. אז זה גורם לך לחיות, אם אתה במודעות לזה, יותר טוב את הרגע. אולי. יכול להיות. אנחנו כרגע לא בודקים מה האינטרסים, סתם, זה לא חשוב את האינטרסים. אנחנו גם מנסים להבין, אני יכול להבין לך שזה גורם לך לחיות יותר גרוע את הרגע, בסדר, אפשר להבין את זה מאיפה שרוצים. זה נותן יותר משמעות לרגע אולי. נותן יותר משמעות לרגע, כי כל רגע זה בפני עצמו. מצד שני, אם כל רגע זה בפני עצמו, אז יש פחות משמעות לרגע. כי אם אין משמעות למה שהיה ואין משמעות למה שיהיה, אז אין גם משמעות לרגע. רק לכן אפשר להגיד הפוך. אמרתי לך את זה גם קודם, את רק לא מרוכזת. נכון. אחד שאמרתי לך את זה קודם, את רואה, זה עניין שכלי, אם היית מבינה קודם בדיוק, ראית שאלת את הנקודה שלה בצורה אחרת. כי התפיסות הקודמות. אם אתה יודע שכל רגע הוא אחד חדש, אז גם אין משמעות לרגע בעיקרון, כי הוא לא, אין לו שום, כאילו, מה זה אומר? בכל מקרה עוד שנייה זה נעלם, אז מה המשמעות? המשמעות של הרגע היא בגלל שזה אוסף של רגע. אומר, לא, כי יש איזה דבר שצריך להגיע אליו, איזה מטרה, איזה יעד. אבל אם בעוד רגע אומרים, ותקשיב, בעוד רגע, יש משהו שלא קשור לעכשיו. אז מה המשמעות של עכשיו? מה שקורה עכשיו לא קשור לשום דבר שקרה קודם. אז זה סתם קורה ונעלם, קורה ונעלם, אין לשום משמעות. אפשר להגיד שאין משמעות, אפשר להגיד שיש משמעות. אני יכולה להגיד לך משהו שהוא לא שכלי? כל מה שאת אומרת זה שכלי, גם אם זה לא נראה לך שזה שכלי. זה תמיד שכלי, כל דבר שכלי. גם אם זה לא שכלי, הגיוני. אני אגיד לך משהו שנראה לי, אם חברתי ולא שכלי, זה מאוד מפחיד אותי כשאתה אומר את זה ככה. בסדר גמור. רגע, מה מפחיד אותך? מין כזה הרגשה של חוסר... שליטה. תלישות. לא, לא, זה לא מפריע לי. אפריה. מין כזה ייאוש. אין למה. ייאוש למה. אין למה, אין למה. רגע, חכי, אל תתיישי במקומה. לא, זה לא מפרש את מה שיאמר. זה הייאוש שלה, ותעזור את הייאוש שלה. סתם, לא בזוכר, שתגדיר, תעשי להגדיר. מה? רגע, דרך אגב, מה שאת אומרת עכשיו, זה מסביר למה אנשים לא רוצים להבין את זה. נכון. וזה מה שעומד בינם לבין. להיות אלוהים. האלוהים. הפחד. מה אתה מפחד? אתה אלוהים. חכה עוד שלושה שלבים, ואתה הפכת להיות אלוהים. לא, לא, לא מסוגל. אבל אתה נמצא שם בצד השני. אלוהים מסתתר מאחורי הפחדים שלך. תלחם בהם, בצד השני אתה נמצא, מי שאתה באמת נמצא שם. הסיבה, ההבנה, מה שאתה רוצה שם. אין הסבעה שיש אולי... זה מפחיד. טוב, דברי. אז מה בחוויה? ירוש, אמרתי לך. יוש ממה? חוסר תחליף. יוש, יוש ממה? גם אתה מדבר משמה? בטח, רציתי לעזור לה. אל תעזור לה, אנחנו לא צריכים לעזור לה לאש אותה. תסביר לי את הירוש שלה, זה מספיק. זה כמו שאתה אומר, שאתה יכול להיות בתוך הרגע. מה זה ירוש? מה קשור ירוש? ירוש? תסביר לי את זה. ירוש זה שכאילו מה אתה תעשה ומה לא תעשה, הכל יהיה בזל בדרך. למה? כי הרגע הזה היה, והרגע הזה יהיה, והרגע הזה קורה, אבל למה את מגדירה שמה שלא יקרה, מה אמרת? מה שלא יהיה, זה כאילו יהיה גרוע, לא? לא, לא מדברת במונחים של טוב ורע. נו, אז? מדברת במונחים של התחדשות, אין... אין התחדשות? להפוך הוא. אין התחדשות. אנחנו מסביר לך שכל הזה אחד חדש. הרגשה שלי, את רגע, מה הרגשה שלי? אנחנו בזמין, אבל בוא נבדוק האם זה תואם את מה שאמרנו. בוא נדבר על התחדשות, זה אומר שכל רגע זה אחד חדש. כן. אם היית מבינה את זה, היית כל רגע בעולם חדש. שאני אמרתי לך איך אני חווה את זה, כאיזה יופי, כי אז אני כל רגע הוא משמעותי עבורי, ואז שמת לי... את ההפך שלו. ואז ישר קיבלתי את הייאוש. אבל זה נכון, זאת האמת, יש שני צדדים למטבע בעיקרון.
מצד אחד אתה כאילו שוחרר, מצד שני אז אין שום משמעות, אז מה קורה איתי? למה אני סובל? למה טוב לי? למה אני קיים? נכון? יש לכל מטבע שני צדדים. זאת האמת שיש שני צדדים. אוקיי. אוקיי. ותמיד יהיו שני צדדים, עד שתגיע לכך ששני הצדדים הם אחד, וזה משהו נוסף שהוא משהו אחר. אוקיי, ואפילו... קרא. ואפילו הזמן והמקום עצמם, גם הם קיומם לא מחויב. ומאחר שקיומם של הזמן... תסתכלו, רגע, תסתכלו. מה עשינו? אמרנו ככה. זה שאתה קיים, זה לא מחויב. העולם שבו אתה קיים, גם הוא לא מחויב להיות קיים. הוא יכול לא להיות קיים. ועכשיו הלכנו, הרחבנו את תחושת הניתוק שלך מהקיים, על ידי שאמרנו לך, לא רק שאתה לא חייב להיות קיים, גם העולם יכול להיעלם. עכשיו אנחנו אומרים, גם הזמן והמקום, גם הם לא חייבים להיות קיימים. כאילו לקחנו את המקיף הכי גדול. מה הכי גדול? הזמן והמקום. כל מה שקיים, העולם שבו אתה קיים, הוא בתוך זמן ומקום. אנחנו אומרים לך, לא רק שאתה יכול להיעלם, לא רק שהעולם שאתה נמצא בו יכול להיעלם, אלא גם הזמן והמקום יכולים להיעלם. אוקיי. תזכור, תזכור את זה שאתה אומר, אני רוצה להגיע לשם, אולי לא יהיה שם כשתרצה להגיע. אבל אדם לא אכפת לו, אדם אכפת לו מעצמו בדור התחלה. שיסרף העולם, הוא מבייש את הזקים של עצמו. מה שאני אומר על העיקרון, בחוויה שלך, כשאתה אומר מקום, כשאתה אומר, אני רוצה לנסוע לשם, תזכור שהשם הזה, זה לא מקום שהוא חייב להיות קיים. מה זאת אומרת? אני רוצה להגיע לשם, הנה, שם, יש שם. בן אפילו לא חשב על זה בהם, הוא אומר, כי אני רוצה לנסוע לארצות הברית. אותה פעם אחרונה שהוא חשב שיכול להיות שכשהוא יגיע לא יהיה ארצות הברית. שיכול להיות שכשהוא יגיע לא יהיה מקום בכלל, גם לא יהיה פה. לא חושב על זה, אבל אני רוצה להכניס לחלק מהמחשבה שלך, לחלק, תחשוב, אם אתה תחשוב שלא יהיה שם בכלל, לא תיסע לשם. אבל אני אומר, כחלק, תזכור בראש, שכשאתה נוסע לשם, אתה בעצם נמצא בכל המקום כולו יכול בשנייה אחת לענק. תזכור את זה. תתבונן, תתבונן, שכשתגיד ארצות הברית, שכשתגיד משהו, שבמשמעות של הדבר יהיה עבורך את ההבנה שזה הכל אופציונלי. שזה מצד אחד נהדר. תזכור, תזכור, אה? שזה מצד אחד זה נהדר. אני, תבין, אתם תמיד הולך לאינטרס. לא אכפת לי אם זה נהדר או לא, אני עוד בעד האמת. בוא נבין מה האמת. אם אמרתי משהו לא אמת, תקן אותי. לא, בסדר. אוקיי. אז הבנו, מה עשינו עכשיו? תסביר אתה. יש להוסיף לחוויה שלנו בעיה, להוסיף לחוויה את השבריליות של הקיום, גם הקיום העצמי, גם הקיום של העולם שמכיר אותנו. איך שאתה לא תגדיר אותו? גם את הקיום של המקיום יותר, שזה מרחב הזמן. מהזמן והמקום. פה הגדרתי לזמן והמקום. זמן זה עבר ועתיד ומקום זה למעלה למטה. אתה צריך זמן מסוים ומקום מסוים להיות קיים בו. ואם באמת נחווה את זה ככה, אז אפשר להתקרב להם, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אם תחווה את זה, אתה לאט לאט מתחיל לחוות את הדברים כפי מה שהם. אני רואה את זה, בכלל, כל מה שקורה, איזה משחק בין היש והאין. באין יש את כל האפשרויות בפוטנציאל,